גם אדם שהיה חולה והיה אצל רופא, זה לא הרופא ריפא. ורפא ירפא, ניתנה רשות לרופא לרפות, אבל הרפואה היא רק מאת השם. כמה צריך להודות? כמה צריכים להודות? איי, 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 רבותיי, נתת ליראיך לנס להתנוסס, אומרים חז"ל. מה זה נתת ליראיך נס להתנוסס? מי שעושים לו נס ומודה, עושים לו עוד נס. שנאמר, נתת ליראיך נס להתנוסס. עשו לך נס ועודת, תקבל עוד נס. אבל אם חלילה חס ושלום עושים לאדם נס והוא לא מודה, הוא לא יראה יותר נס. כי אתה לא יודע להודות. אדם שייתן לחבר שלו מתנה ולא יראה הודעה מצידו, פרגון מצידו, לא יהיה לו חשק יותר לעשות לו בשביל למענו כלום. ילד שאבא יקנה לו מתנה והילד הזה לא יודע, בכלל לא מראה סימני שמחה או הודעה, אין חשק לעשות לו יותר. אישה שעושה אוכל טעים לבעלה, והוא לא יודע להגיד שזה טעים, והוא לא יודע להודות, הוא מוריד לה את כל האוויר בשביל שהיא תרצה לעשות עוד הפעם משהו טוב. אישה שמתקשטת לכבוד בעלה לראות יפה, והוא לא יודע להגיד שזה יפה, אין לה עניין יותר לעשות את זה. מהשמיים כשעושים לאדם נס, שעושים לו טוב, צריך להודות, כדי שיהיה למי עוד פעם לעשות נס. כי מגיע לך, אתה בסדר, אתה יודע להודות.